כן. ברוכים הבאים לפרק הראשון שבית מול בית. בפרק הראשון אתם תראו איך בית אמור להתנגש בבית אחר. אז תראו שהבית הוא פשוט יתנגש בבית האחר, שהם פשוט יעיף את הבית לבית האחר, ואז המטרה של שתי הבתים זה להתפרק, ובסוף שנסיים את זה, אז אנחנו נראה לכם מה המטרה של הפרקים הבאים. בפרקים הבאים יראו דברים אחרים לגמרי לגמרי לגמרי. רק שבפרקים האחרים הדבר לא יהיה כמו זה. יאללה ביי!